مشاهدينا الكرام اسعد الله اوقاتكم بكل خير اهلا ومرحبا بكم الى برنامجكم دول الكنيست يسعدنا في هذه الحلقه ان نستضيف عضو الكنيست من حركه شاس اورييل بوسو مشروع خام تودا ربا بابو خشم خلوك سمح كيف حالك؟ بسرعه جمو احكي عربي طيب انا استدرت سموخ علي حتى لو اني انا بدي احكي معك في العربي انت راح تدبر حالك يعني وتجاوبني اتاتش فأني راح وانا طيب خلينا نص ساعه نشوف بوقعك ولا بتوقعني قديمه بوليتيكاي طيب. وليخ بوليتيكاي انا بعرف انك سياسي وانت شاب صغير يعني في سنوات ال20 كنت في بدايه ال20 في عمرك في بدايه ال20 وانت سياسي بلشت אורי אני, כמו שאתה באמת אומר, אני התחלתי לפני 14 וחצי שנה. כמעט 15 שנה הייתי, התמניתי לממלא מקום בסגן ראש עיריית פתח תקווה. לפני כן לא הייתי כל כך בפוליטיקה, הייתי בוועדת בחירות, אבל לא הייתי בפוליטיקה ממש. Uh, והייתי במשך כל השנים הללו סגן, ממלא מקום ראש העיר, עשיתי את כל התפקידי רוחב בעירייה, חברות העירוניות, מנהלים, טיפלתי בביטחון, טיפלתי בהנדסה, כמובן הייתי יושב ראש הוועדה, חבר הוועדה המחוזית, הייתי חבר המועצה לגיל הרך במשרד החינוך. Uh, החיים הציבוריים, הם נמצאים בעורקנו, בדמנו עוד מסבא, עליו השלום, רבי יצחק אבוחציה, אבו בחקי. אולי היא מן מנוארנה מזבוט? אה... שום פשלה. אנחנו אה, נמצאים ברצף אה, פוליטי אה, בכל השנים הללו. אה, ברוך השם. אה, שלושה, ארבעה ראשי ערים בפתח תקווה עברו, אבל תמיד אמרו, מזגן בוסו נשאר. ככה זה היה שם המתכונת. חייב. ועכשיו הלכנו לכנסת. ביי. من تجربتك في في السلطه المحليه اليوم، انت شو بتنصح رؤساء السلطات المحليه ان كانت العربيه او ان كانت اليهوديه انهم كيف يتعاملوا مع مع خلينا نقول الوضع المزري اللي وصلت له الدوله، انه ما في ميزانيه الكورونا، كيف يتعاملوا مع هاي الموجه؟ אתה, אתה, אתה שואל נכון, הדבר הכי יציב במדינת ישראל בסוף זה השלטון המקומי. עושה בחירות חמש שנים, ומי שמנהל בסוף ביד רמה את הרשויות ואת הציבור ואת האזרחים, את האשפה, את החשמל, את התשתיות, זה ראשי הערים. הם עושים את העבודה הכי טובה, בעבודה קשה. וגם בקורונה, יש להם חלק מאוד מאוד חזק. הם היחידים שיכולים אה, לדעת. (אומר בערבית: (אומר בערבית: היום אנחנו נדעת שם כפיר, ומתרגם את הסרטת המחלה). בבקו, בבקו. אינו, ארנונה, אה, אה, אני, מה איננו מזניות? מה פי ג'יבה גם... את ארנונה, דראאב? אני מסכים עם חלק מהטענות. המצב הכלכלי, הרי כלל עולמי ומדינת ישראל קשה, וגם ברשויות, נכון. תקציב הממשלתי לא עובר, זה משליך על הרשויות המקומיות, הם, אה, הם לא מקבלים ארנונה, אז זה פוגע להם, אין עסקים, עולמות לא, לא משודרים, יש ירידה דרמטית, זה גם פגיעה בחינוך ובדברים אחרים. אבל בסוף בסוף זה השלטון המרכזי. ואני אומר, עם כל הבעיות התקציביות, יש להם אחריות. לא יעזור, הם לא יכולים לשים את המפתחות ולהגיד, רבותיי, אין לי כסף, והעיר כולה תהיה אדומה. ואני רואה את ראשי הרשו הרשויות שעושים עבודה. שיקחו את המושכות בידיים, שיסננו בערים שלהם, יחלקו את זה לפי רובעים, יעודדו בדיקות אה, אה, קורונה בשביל לבזר, יעשו אכיפה, אכיפה. ואני אומר, המנהיגים של הציבור מהמגזר הערבי גם כן מבקש מהציבור לשמור על החיות והאירועים שהיו שם פוגעים בציבור בסוף. עושים אותם מדומים. (אומר בערבית ומתרגם:) אני מוכרח לומר לך שאני התמודדתי לפורום הסגנים בשלטון המקומי. אני הייתי ממלא מקומי שובראש הפורום. כל המגזר הערבי תמך בי. וואו, ל... כי... אל-כדא <אקדיק> קריב אינת אל-מושתמעין <לל> ערבי? <אז> לא, אני, אני קרוב אליהם מאוד, יש לי חברים, לא רק בקרבה לפתח תקווה, מכפר קאסם ומג'לג'וליה, מכל המקומות, גם כן יותר בצפון, הייתי בהרבה מועצות מקומות, יש לי הרבה חברים מהמגזר. יש הרבה דברים שהם משותפים בין תנועת ש"ס, ואני לא צריך להגיד לך מה שר הפנים, הרב אריה דרעי, עשה למען המגזר, מאז היותו מנכ"ל משרד הפנים, השר הטוב ביותר שהיה להם. בגלל שאנחנו... יודעים מה זה מצוקות חברתיות. אנחנו באנו מהמקום הזה. לא גדלנו, אף אחד כמעט, בחברי כנסת שלנו, לא גדל עם כפית של זהב. כשראש רשות בא ואומר לך שיש לו מצוקה, ואנחנו יודעים שיש במדינת ישראל, בעיה אמיתית למשל של החינוך. עיר שהיא עשירה, הילדים מקבלים חינוך יותר טוב. חד וחלק, חד וחלק, ואתה יודע, ואני לא צריך להגיד לך שלשר הפנים יש היום סגן שר, הרב יואב בן צור, שכל האחריות שלו זה על המגזר הערבי. מהר בריאותו סגן שר במשרד הפנים, הוא מטפל בעיקר צמוד, למרות שהשר... שיכול אחיית יואב בן צור. הוא סגן שר במשרד הפנים, אבל האחריות שלו במשרד הפנים, מלבד השר שמטפל במגזר הערבי, הוא מטפל במגזר הערבי כל הזמן. <ש> קודם כל, קודם כל הוא מביא לשר את ההמלצות שלו לתקציבי איזון, גם uh, ברגע של עבר תקציב, גם תקציבי איזון ירדו, אבל בהחלט יש לו מילה, הוא מביא את ההמלצות שלו לשר, הוא נמצא ברשויות, הוא בקשר שוטף איתם, הוא בקשר ישיר איתם. אתה יודע שהיה בבחירות בכנסת לוועדה של הקאדים ולוועדה של הזה, ויושב ראש הוועדה זה הרב מלכיאלי, חבר הכנסת מלכיאלי מש"ס, כי, כי אתה יודע, בסוף יודעים לתאם את ה... את הדברים הללו, אז אני חושב שהמגזר אה, בשנים האחרונות עבר שינוי, שינוי חיובי מאוד מאוד טוב, גם חברתי, ועדיין יש מה לשפר, ואני מקווה שכולנו, כשנעבור את הקורונה, נתחיל לטפל בבעיות אמיתיות שלנו. <gesan> אני חושב שזה בחירות בעידן הזה, זה גרוע מאוד למדינת ישראל. השר אריה דרעי מתנגד, הוא אמר את דעתו, הוא אמר את דעתו גם ממשלה, בסוף בסוף הוא לא יכול להביא תקציב לממשלה ולאשר אותו, זה לא תלוי בו, זה ראש הממשלה עושה, הוא אמר את גם כן לראש הממשלה נתניהו וגם לגנץ. אומרים להם, חבר'ה, תסתדרו ביניכם. אתה יודע מה, אני יודע מה אתה שואל, שואלים אותי אריה דרעי, הרי הוא... הוא נתן ערבות. אז אני אומר לך משהו כזה דבר. אריה דרעי הוא שטחן, אבל הוא לא יועץ זוגי ולא טוען רבני. בסוף הזוג צריך לחיות ביחד. צריך לרצות לחיות אחד ליד השני. הוא מי אמר להם... לי... גנץ או ביבי ביבי נתניהו? בי בי נתניהו בוקול, אינו, איחנה בנסבי אני... גנץ וכול, ביבי נתניהו כאן לזם הגיב תסווית על מיזנית הדולי. מי נסדק? אני, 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 קודם כל אני מסכים שיש הפרות משני הצדדים. אבל אתה יודע מה? מיום שהתחילה הממשלה, וכמה, כחול לבן התנהגו כאופוזיציה בתוך קואליציה. הם העלו הצבעות שלא תואמות, הם לא כאילו... זה קופוזיציה, אין מה לעשות. זה בדיוק לא עבד, וזה בנימין נתניהו התלונן ואמר, רבותיי, או שאתם איתנו, או שאתם נגדנו. אי אפשר לעמוד כל היום בתוך הממשלה ולהתקיף את ראש הממשלה. בפרט שזה הגיע להצבעות של קורונה, הוא מקבל החלטות. מה, הוא רוצה לעשות למשל סגר על חנויות? הוא גם כן רוצה לדעת... אף אחד, אין ספק, צריך להיות לך עמדה, אבל... تبو شكون كل تبو يعني هو ما بده ينبطح مثل مثل مثلا يهدوت هاتوراء او او جاز. انتو اه اه طبعا حسب ما بقول بعتوا حالكم لبيبي نتنياهو وظليتكم ورا بيبي نتنياهو رغم انه غلطان انتو بتقولوا لا صح لا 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 لو ما خانوا تتسمنوا ونحن لا شتي اخذهم شلاف اخاد نحن بسوف بسوف كان الف بك... اه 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 متابلين ببعيات של لو راك של المجزر بفرات كشتا مكرت التنوع تشاس نحن لا شتي اخذهم شلاف اخاد نحن انا... יודעים שהשותפות למשל עם נתניהו והשותפות עם הליכוד היא אף פעם לא פגעה בנו בשום דבר. הצבעה אחת הם לא יעלו נגד המקצוע שלנו. ההצבעה אחת לא יעלו נגדנו. בסדר, הייתה ממשלה אחת כזאת. נכון, אבל זו הממשלה אחת לעומת עשרות שנים, שאנחנו נמצאים שותפים בליכוד. אתה רואה את ההצבעות שעכשיו כחול לבן מעלים נגד האני מאמין של המגזר החרדי והדתי, והליכוד כל הזמן מצביע בנושא הזה ביחד איתנו, מעולם הוא לא הפר את ה... בביחד מידיע שרקען גדעון סער, יאנסליק שרקען גדעון סער? תשמע. זה לא על השולחן. אני חושב שהשותפות שלנו עם נתניהו היא שותפות מוכחת, היא שותפות נכונה, עם תוצאות חיוביות, ולכן אני חושב שזה לא רלוונטי, אף אחד לא יכול מבחינת זה לעמוד מול ש"ס. ש"ס ממשיכה את השותפות שלה עם נתניהו. (אומר בערבית: אנחנו בעצם על השפה שלנו בערבית שלנו בערבית ישראל). אף אחד לא הזמין לעצמו את הקורונה. ואנשים, גופים פוליטיים, ניצלו את הקורונה לשסע בעם. בזה באמת הטעות הגדולה. אני לא אומר שלפני כן לא היה פילוג או שיסוע, אבל כרגע השיסוע והפילוג הגיע לרמות אחרות דווקא בגלל הקורונה. אני, אתה יודע מה דוגמה? בנט הולך לעסקים ואומר, תראו את האנשים האלה מסכנים, מה לעשות, מה אתה הולך עכשיו לאנשים שכל העסקים סגורים? מה אנחנו רצינו לעשות סגר? בכל העולם יש בעיה כלכלית, והבעיה הכלכלית פוגעת גם פה. תחשוב מה, נתניהו רוצה להביא סגר, לפגוע בצד הפוליטי שלו? אבל הוא בסוף נמצא מול המל"ל, מקבל נתונים, משרד הבריאות, הוא מקבל החלטות. ויש אנשים ש... מסתגל קורונה. חד וחלק, חד וחלק, מה, אתה תזכור שבסבב הראשון הוא היה שר ביטחון, הוא בעצמו עשה סגר על ערים, והוא אמר כמה שזה חשוב, אז פתאום סגר זה לא נכון. ואחר כך, אחרי שעשינו סגר, הוא אמר, אתם עושים סגר על עסקים זה אסון, עמדו לפתוח את העסקים, מוצאי שבת לפני כן הוא אמר, הפתיחה של העסקים בצורה לא מבוקרת זה אסון. אנחנו לא... אבל אתה יודע שאם הוא היה שר ביטחון, אז כל הטענות היו. אחד הדברים העצובים, שנלך לבחירות, יש שיסוע, ובסוף ראש הממשלה יישאר אותו ראש ממשלה. ביבי נתניהו. לא שזה עצוב שהוא יישאר, אבל אני אומר, בסוף במצב הפוליטי נשאר אותו דבר, אבל גוש הימין יגדל יותר. זה הציבור צריך לדעת. עשה בסוף בסוף. אני חושב שהגוש יגדל. רב כעד הונה והבאנו תשעה מנדטים. פי נזלו למרתני, (אומר בערבית ומתרגם:) כשאריה דרעי אמר תשעה, הסקרים נתנו לנו שש, שבע וחמש מנדטים. אבל הוא אמר, אני מביא תשעה מנדטים. היום אנחנו יציבים על שמונה, תשע, וגם כן יש סקרים שנותנים לעשרה מנדטים, ותמיד אנחנו שתי מנדטים מעל. אבל אנחנו לא צריכים את הסקרים. אנחנו נמצאים בשטח כל הזמן, כל השנה, אנחנו מבינים את המצוקות. אתה יכול לראות את כל תשעת חברי הכנסת ושרים של ש"ס מטפלים במצוקות של כולם. אני מטפל למשל במצוקה של המתמחים, של לשכת עורכי הדין. אתם אתם אנחנו לא, אנחנו לא, אין לנו חתונה קתולית עם אף אחד, אנחנו בסוף, החתונה הקתולית שלנו זה משהו שמתאים לאג'נדה שלנו. אני חושב שמאז ומתמיד, הממשלה של נתניהו, כשאנחנו נמצאים שם, היא ממשלה יותר חברתית, וגם כאילו יותר מסורתית. (חוזר על ההיא) (חוזר על ההיא) אל על ההיא) (חוזר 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 הוא עושה עבודה מצוינת. (אומר יום שרת מובה, כולם על יום אצחאד מעמד סולאם). אבל אני עוד חבר אבל אני חבר בוועדה שלו. אני חושב שהוא עושה עבודה מצוינת. אני לא עושה לו פוליטיקה או קולות, אבל הוא עושה עבודה מצוינת למגזר. הוא מעלה בוועדה שלו דיונים ונושאים מאוד מאוד חשובים, שבסוף מניבים תוצאות למגזר. המגזר צריך להסתכל, וחברי הכנסת. אוריאל, אוריאל, انقتلوا اثنين في الوسط العربي كؤاف كؤاف لشموع كؤاف لشموع بس ما له لصل بذا كمه وعده اخشاب ايش هذا الدخ شو غش وهو شار على دوروش مشلا اخشاب مبيينت التكثيف وبروش مشلا امر شو له لبيت تكثيف ودوبه تكثيف لش 2.5 مليار شيكل لمشخ 5 سنين 500 مليون شيكل بالسنه انا رجل ما منتي لما بتحكي لي عن هاي هاي البيروقراط الاسرائيلي انه اعملوا لي صوت اعملوا لي برنامج صوت على البرنامج جيبوه على على موافقه الحكومه (אומר בערבית: למה אתה מבין את העם של הממשלה ומתרגם את כל הכבוד של הממשלה?). אין, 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 אבל תוכנית קסם. אתה חייב להביא תוכנית מוסדרת וארוכה שבדקה שורשית. אני חושב שנעשתה פה עבודה מצוינת שמורכבת מכמה מנכלי משרדות הממשלה, ברשות מנכ"ל משרדות הממשלה, זה לא משהו שמובטל... תראה לי שענאי אל לג'ני, ואיחנא מארפוש, אוריאל. תשמע, הוא העלה שם דיונים בוועדה על התעסוקה במגזר הערבי. על הירידה בתעסוקה, על האקדמיה. למה לא הולכים לתוארים יותר, לתוארים פחות, בודקים, הבאנו את הנציבות, הבאנו את האקדמיה לשם, שיסבירו איך הם מסבירים את הירידה. הוא נוגע בנקודות שהציבור לא מודע להם, אבל הוא נוגע בשורש של כל דבר ודבר כשהוא מזהה, למה יש, למה יש ירידה באקדמיה, למה יש ירידה בתעסוקה. איפה התעסוקה מתפרסת? האם כולם רק באחים ואחיות בתי חולים, או התעסוקה שלהם? הוא הביא את נציב שירות המדינה לשם ואמרו, את האכיפה בשביל להעלות את האחוזים של העובדים במגזר הערבי אני חושב שזה נקודות שלא תמיד דאגו ונגעו בהן, ומגיעה פקידות הבכירה ונותנת מענה, ואני חושב שזה חשוב. (אומר בערבית: (אומר בערבית: אני חושב שזה חשוב.) (אומר בערבית: אני חושב שזה חשוב, שזה חשוב, שזה חשוב.) תשמע, לפני בערך שבע שנים, כשאני הייתי, במשך הקדנציה שלי, התחילו כמה פעמים של מכוניות מתפוצצות בפתח תקווה. צחיח. אני גם כן החלפתי שלטון, וכיושב ראש ועדת תכנון ובנייה פיצצו לי את המכונית, והסתובבתי כמעט שנתיים וחצי עם אבטחה. אני מכיר את זה לגמרי מקרוב, הייתי שנתיים תחת אבטחה צמודה. עם שמירה מתחת לבית, שמירה על הילדים, אבטחה, זה נקרא רמה 06, מי שיודע. שי אני יודע מה גם הנציגי ציבור במגזר הערבי עוברים. ואז אחת התוכניות שעשו, הגיע מפכ"ל המשטרה והביא כוח מסיבי של שוטרים לעיר. חצי שנה הוא מיגר את התופעה של החיסולים בפתח תקווה. חצי שנה הייתה עבודה. משפחות הפשע רובם מוגרו מהעיר פתח תקווה, אלה שהיו, הציקו להם ברמה מאוד מאוד קשה והם עזבו את העיר פתח תקווה, אבל כמובן שעדיין יש פשע ברמת סמים. (אומר בערבית: יאללה, חוטה, אתה אומר שאתה רואה את זה נגחת? אני חושב שהצליחה, כן. (אומר על למה יגיעו מוקפת על ידי כניסתו? אבל בחברה הערבית יש את המנהלת בראשות ניצב ג'מאל חכרוש, שהוא עושה עבודה מצוינת. זה חלק עם תקציבי העתק של עשרות מיליונים, לא משהו של סתם. ואני חושב שהוא עשה כברת דרך. נכון שהמצוקה, בסוף כשהמצוקה מבעבעת מבחינת התעסוקה והלימודים, אז זה פוגע גם כן, וזה מגיע לאלימות. בעד מי קטלה. וחמסי, היי, حرب, حرب. אני, אני חושב שהיום אה, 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 לפחות הנושא הזה נמצא בסדר אה, עדיפויות, נמצא בסדר היום, ואני מקווה שנדע אם הם יותר טובים. עכשיו נעשה הסכם שלום עם מרוקו. אני משפחת משפחת אבוחצירה. הקברים של אבותינו קבורים במרוקו. שנה שעברה בדיוק בתקופה הזאת הייתי במרוקו. מדהים. קודם כל הכבוד שהיהודים קיבלו במרוקו, זה משהו ש... תלף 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 תלף. אל... אני הסתובבתי שם בשוק מיליון... בלילה, יותר מיליון... בטוח מאשר מקומות. תלף... לא, לא מיליון יהודים גרים, אלא מיליון יהודים תיירים. يعني... לא, לא, אין מיליון יהודים שגרים במרוקו. אלא? מיליון יהודים תיירים שבאים, יש שם עשרות אלפים, אבל לא מיליון יהודים גרים. יהוד, אבל יש שם תיירות. קדשן ג'ליל יהודי, אני חושב שיש במ... שם מאה אלף יהודים. מאה אלף. שגרים במארקש, גרים, במרקש, גרים ב� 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 בקזבלנקה, יש קהילה גדולה, גם כן בכפרים יש מקומות. אני חושב ש... אבל תמיד היהודים הרגישו שם, הרגישו בטוח, הרגישו רצויים. والازرخيم المغربيين مؤد اوهبين التيروت شو ال مع ال في هون جمعيات يهوديه بقولوا انه مثلا اه, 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 في المغرب اه, سرقونا الاملاك تبعاتنا في منه انه في هناك تم سرقه املاك يهود في المغرب לא, אני... תראה, ברור ש, שאתה הולך למקומות מסוימים שת, שפעם היו שם שליטה אמיתית ובתים ו, וכולי וכולי, היום אתה רואה את זה פחות. אני לא יודע אם זה נקרא בזיזה או עזיבה שלהם, אבל <laughs> יש פה בסוף אבולוציה מסוימת שהשתנתה בחיי החיים המרוקאים והיהודים לאורך שנים. לא תמיד הייתה כזאת אהדה ואהבה, אבל אני חושב שבשנים האחרונות בפרט, מאז המלך הזה שנמצא, שהוא אוהד את היהודים, והוא מכבד אותם, וזה מחלחל ממנו לכל השדרות, הפקידותית והתיירותית, והעם יודע, והם אוהבים את התיירות הישראלית והיהודים, ומכבדים מאוד. ואני טיילתי בהרבה מקומות בעולם, כל כך נהניתי שם במרוקו, mm -hmm. ממליץ לכל אחד ללכת, ובהזדמנות הראשונה ש... ש... שאני חושב שיסתדר, אני אחזור לשם okay. על מגרב ולטייל. <אז> אני, תשמע, דובאי זה יפה, אבל זה בלי שורשים. אני אוהב שורשים. אתה הייתי במרוקו, במרקש, הייתי בקזבלנקה, הלכנו להרים שם, בטולל, בערפוד, איפה שרבי דוד עטרת ראשנו, רבי דוד אבו חציר הקבור, ורבי מסעוד, וכל האבות הקדושים. זה מקום עם שורשים. היום, כל המקום או הקבר מוג'וד לבוחצירה מוג'וד לחכת עלינו, יעני, או דיירים באלוהים ומעלה, או מעכירסה? יש, בטח, יש שם הילולות גדולות, למשל שרבי דוד ומשה, רבי עמרם בן דיוואן, יש רבי יצחק הגדול שעכשיו בשבט, שזה נקרא רבי יצחק אבוחצירה, מגיעים לשם בזמן רגיל 30 אלף איש תיירים שמגיעים, ומתואם עם המשטרה ועם הצבא, ועושים שם סדר. مكافئ أدوار لوس لما القبور اليهوديه والجاليه اليهوديه اللي موجوده في المغرب او في تونس او في في كل الدول العربيه اليوم في جاليه يهوديه محترمين وغير مضطهدين طب ليه ليه هون قبور المسلمين تنبش بتسمع اكلنا القبرين سلاش بفرات شلا الصديقين مخوبدين مخبدينهم ما ما لا لا انا بحكي عن قبور المسلمين إحنا اليوم كأقلية خلينا نقول عربية آه، داخل إسرائيل هناك في جهات يهودية اللي دائما تعتدي على قبور المسلمين על המסג'ד, בחרקו מסג'ד, פנימו סטנט, אל מוסטנין. בחרקו מסג'ד, פי דפי אל-גרבי, פי קורפי דפי אל-גרבי. אני מסכים איתך לחלוטין, ואני חושב, ואני יודע שגם כן שר הפנים העלה בממשלה כשדיברו על ההרס ומה שקרה בבית העלמין ביפו. צחיח. הוא דיבר על זה, והיה לזה דיון בכנסת. אנחנו מגנים מכל וכול כבוד של מת, הוא חייב להישמר, לא משנה מאיזה לאום זה נמצא. ומי כמוך יודע שאנחנו... אתה יודע שמשהו אחד שאני רוצה לספר לך על הקונדה, ויכול להיות שאתה מכיר את זה. הרב עובדיה נסע לבקר את מלך אה, מצרים, אה, נשיא מצרים, חוסני בובארק, ייזכר לטוב, וישב איתו וביקש ממנו, אמר לו, יש איזה כביש שאתם אמורים לבנות, והכביש הזה יכול לפגוע בבית העלמין יהודי. מיד נשיא מצרים אמר, לשנות את כל הדוואי בשבילו לפגוע, ועל זה הרב עובדיה עד סוף ימיו. זכר לו את זה, ומתי שהוא נעצר, נשיא מצרים, הרב עובדיה עשה לו מי שבירך בלוויין, והוא אמר שהוא ינצל בזכות הכבוד שהוא עשה ליהודים. ואני כשהייתי שם במצרים, אצל רבי יעקב חצירה, בדמנור, נחתנו בקהיר, ארבע שעות נסיעה, קיבלנו ליווי חסר תקדים של הבטחה, עם כבוד אמיתי, הגענו לאלכסנדריה, אחר כך להחמקת בדמנור, עם שמירה אמיתית, עם כבוד. והלוואי והאימים האלה יחזרו גם כן במצרים, שנוכל... (אומר בערבית: חרק, מסאגד, אבל הונק לא, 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 מסגדים, לא, שום, אסור לפגוע בשום סממן דתי של שום אומה, לא בקברים של מוסלמים, לא של נוצרים, לא במסגדים, לא במנזרים, לא בשום מקום. כל איש באמונתו יחיה, בטח במדינת, בארץ ישראל, שידענו לחיות זה לצד זה. אתה יודע איפה גדלתי? אני גדלתי ברמלה. ברמלה גדלתי, סבא שלי היה הרב של רמלה-לוד, ויפו לפני שהוא ה... וסבא היה רב, שמו אותו במקומות שהיה הרבה ערבים, כי הוא ידע בסוף להיות חברתי. לי, השכנים ערבים, גרתי במרכז העיר. ידענו לחיות זה לצד זה, ולכבד זה את זה, וזו החובה של כולם לכבד זה את זה. טוב, שר ה... ווזיר דחלי, רב אריה דרעי, חכי לי על המקברה ביפו. בית הקברות ביפו היה שם חילול של קברים. ו... מנקבל, בלדי תל אביב, טוב. נכון, אתה יודע, לפעמים הרשויות, גם כן כלפי בתי, בתי העלמין שלה, כשרוצים לבנות כביש, ואתה רואה לפעמים הפגנות של הקיצונים קוראים להם, אבל הם רוצים לשמור על כבוד המת. ואני חושב שבחוס המחשבה הייתה שם פגיעה בבית העלמין, והנושא הזה צף. אני חושב שגם כן מכל, כמעט מכל הקשת הפוליטית היה גינוי לנושא הזה, שצריך לכבד את בית העלמין. ואני לא מזמן הייתי ביפו. הלכתי לנחם את משפחת אבולעפיה. נעם. כשנפטר חמיס, היה איש יקר, היה חבר טוב. הכרתי אותו כשהוא פתח את המסעדה בפתח תקווה. הוא קרא לי לגבוה מזוזה, ידע הלכה, כיבד. היה גשר בין יהודים לערבים, וממנו צריכים ללמוד אנשים איך להתנהג. ורק זה מה שיביא לנו באמת את האחדות ואת האהבה האמיתית. לפני שעושים שלום במקומות אחרים, צריך שלום בינינו. ביי. שומעת תטעימה את ליש פי שרעי על מותדיים, יהודי, בו כולו אינו תטעים ממונעו, וזה ראה יחי, ג'איבינום שאני אקטע על חלף, האמינו? אני אומר שאני אתחסן, אתחסן, אני ומשפחתי, מיד שיהיה לי להתחסן, אני קורא לכולם להתחסן. הסכנה להיפגע בנגיף הקורונה הוא הרבה יותר מסוכן מכל סיכון שמדברים עליו, על החיסון. וזו החובה שלנו, וצריך להרגיע את כולם, ותאמינו לי שבמשרד הבריאות יש אנשים יותר חכמים. הרב דרעי מתחסן? הרב דרעי התחסן, והוא אמר שהוא התחסן הראשון, ברגע שיתאפשר לו. אוריאל בוסו, מין ראיס חוזרדו לתסראיל אלקאדם? רק אבו יאיר. אבו יאיר, טוב, אוריאל, שוקרן לאילך. חנוכה שמח. תודה. תודה, שלום, שלום. بهذا مشاهدينا الكرام ناتي لنا هذه الحلقه من برنامج دول الكنيسة على امل اللقاء بكم في الاسبوع المقبل مشيئة الله الى اللقاء